בשיעור הקודם למדנו שנשים רשאיות לתקוע בשופר בראש השנה, ולא רק נשים לעצמן יכולות לתקוע, אלא גם האיש, אף על פי שיצא, רשאי להלכה למעשה, רשאי לתקוע לנשים, להוציא אותם מידי חובתם. השאלה היא לגבי הברכה. האם נשים יכולות לברך, אישה שתוקעת יכולה לברך, או האם האיש שתוקע רשאי לברך בשביל הנשים או לא? הדבר הזה שנוי במחלוקת גם כן. דעת רבנו תם היא שנשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. וככה פוסק הרמה וככה נוהגים בעיני אשכנז. אבל דעת הרמב״ם, וכמה בפרק ו' מהלכות לולב, כותב הרמב״ם, שאפילו טומטום ואנדרוגינו שהם ספק זכר ספק נקבה לא מברכים. שלא מברכים על המצווה אלא חייב בוודאי. אבל מי שחי בספק לא מברך. בכל שכן מי שפטור לא יכול לברך. מדוע לא? מסברים הראשונים. מפני שהמברך מה אומר? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. והיא האישה לא מצוות. אם כן, איך היא תגיד וציוונו? זה כמו דבר שקר. לכן דעת הרמב״ם שאישה, לפי שאם היא רוצה לקיים את המצוות, היא רשאית. כמו שכבר אמרו רבותינו במוצא תפילין, בדף צדיק א', שמיכל בת שאול הייתה מניחת תפילין. ואשתו של רבנו יונה הייתה עולה לרגל, עושה עלייה לרגל, אף פי שנאמר בתורה בפירוש, יראה כל זכורך, דווקא הזכרים, נשים פטורות מעלייה לרגל. אבל היא הייתה מקיימת את המצווה, מביאה קורבנות, עושה את המצווה כמו הזכרים. אז הנה, מצינו שנשים היו מקיימות מצוות, אף על פי כן אינה ברכה, זה המחלוקת. היו מברכות או לא, דעת הרמב״ם שלא היו מברכות, כי איך תגיד זה וציוונו? לכן, לא תברך. ורבנו תם מתרץ, שאף על פי שהיא לא מצוות, הברכה היא לא על עצמה, אלא על כלל ישראל. אשר קידשנו, כלל ישראל קידש אותנו במצוותיו. וציוונו את כלל ישראל ציווה, לא אותה בפרט, אלא את עם ישראל. ככה, זה המחלוקת. להלכה, מרן השולחן ערוך פסק, כדעת הרמב״ם. אנחנו הספרדים נוהגים כמו מרן והרמב״ם. לכן אישה ששומעת שופר, ולא תוקעת לעצמה, או איש שתוקע לנשים, לא יברכו על המצווה הזאת. ככה הדין בשופר, וככה הדין גם כן בלולב. היא רוצה ארבעת המינים, היא רוצה לקיים את המצווה הרשאית. למה לא? מי שאינו מצווה ועושה, גם כן מקבל שכר. לאדרבה, היום מעודדים את הנשים. האדם בא, מביא את הלולב והאתרוג לביתו, ונותן לאשתו. בואי תקיימי גם את מצווה. והיא לוקחת את הלולב מידו, אבל לא מברכת. למה? ספק ברכות. ספק ברכות להקל. גם בסוכה, אישה יושבת בסוכה עם בעלה, אבל לא מברכת. ולכן גם כן, שהבעל מברך, אשר קידשנו במצווה וציוונו יושב בסוכה, זה ברכה באמצע הקידוש אומרים אותה. בשבילה זה הפסק להגיד אמן על הברכה הזאת, כי היא תורמת מהיין. ברכו הגפן, אחר כך ברכים יושב בסוכה. היא פטורה מהסוכה, בשבילה הברכה הזאת כמו הפסק. לכן נשים לא תענה אמן על המצווה, על הברכה האחרונה, יושב בסוכה. מדוע? לא שייך לה הברכה הזאת. וככה, ככה הדין בכל המצוות שאישה רוצה לקיים, מצוות עשה שעצמה גרמה, מקיימת אותם בלא ברכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.